שמעתי, חט, עמוד כ"א, ההשגה, התפעלות, תחושה של משיג מוסר. כל המאמר הזה בנוי פחות או יותר על מבוא לספר הזוהר. דהיינו, שהמשיג והמושג ביחד. כנ"ל. שבלי משיג אין שום צורה למושג. המושג הוא כמו האור. המשיג הוא כמו הרצון. בלי רצון אין אור. זה לגבי מי יקבל הצורה. הרי כאשר אני אומר שיש ספירה, שיש אור, זה התלבשות האור בכלי, זה דיינו נותן צורה לרצון. אבל אם אין רצון, למי ייתן צורה? כלפי המשיג. הלו, אינו בעולם. זאת אומרת, אם אתה מפריד את הצורה המופשטת מהחומר, את הצורה מהחומר, ואתה יוצא אותה כצורה מופשטת, ואתה מדבר ממנה כצורה מופשטת מהחומר, היא לא קיימת בפני עצמה. אז היא קלה לבלבול. זה כאילו לדבר רק על ההשכלות באופן תיאורטי, כמו פילוסופיה שהיא לא יישומית. מה יש לדבר מזה? יש לדבר רק מדבר שהוא יישומי. וכלפי המושג בעצמו, איזה צורה שהם מקבלים. דבר זה לא ניתן להשגה. לכן, אם אין לנו השגה בעצמותו יתברך, ואין חס ושלום לדמות, שם שום חושים, דהיינו כלי השגה. אם כן, איך אנו יכולים להגיד שהמושג יקבל איזו צורה בערך עצמו? דהיינו שהאור יקבל צורה בערך עצמו, כי האור הוא הדבר המושג. אם בעצמותו אין לנו שום השגה. דהיינו, אם אין שם בעצמותו משיג, כי אין שם רצון לקבל, אז לא יכול להיות שיש שם מושג, לא יכול להיות שנתפוס את האור שקיים שם. אם כן, אין לנו ממה לדבר, אלא בחושנו, עד כמה שאנו מתפעלים מהאור המתפשט. מזה יש לדבר. לא מהאור מצד עצמו, אלא ממה אנחנו משיגים מהאור הזה. האור מצד עצמו לא שייך לנו. בן אדם יכול ללמוד על כוכבים וגלגולים וסיפורים, אבל מה זה נוגע אליך? יכול ללמוד על אברהם אבינו לפני אלפי שנים, יכול ללמוד היסטוריה, אבל מה זה נוגע אליך? יש אנשים אוהבים ארכיאולוגיה, אוהבים לחפש דברים בעבר, בשביל מה? אם זה לא נוגע אליי, בשביל מה אני צריך את זה? לא רק שאני לא צריך את זה, זה לא קיים לגבי. אי אפשר להשיג מזה שום דבר. אולי איזושהי התרפקות על העבר, משהו, עניין, ואנשים אוהבים את העניין הזה בעבר. למה? לכאורה יש השגה בעבר, רוצים לחיות מקום אחר, זה יוצר יותר נקודת מגע עם המציאות, נקודות מגע עם המציאות. אנשים רוצים לטעום הרבה טעמים, והטעמים של העבר לא קיימים פה. מבחינה פנימית, ההתעסקות בעבר היא כמו התעסקות בפנימיות, רק מצד הגשמי שלו. לכן יש אנשים שאוהבים את העבר, שזה משהו קצת יותר רומנטי, ההתעסקות בעבר, היות וזה נוגע כאילו בנקודות שורשיות. אבל אפשר לעשות את זה אחרת. אפשר לגעת בנקודות הפנימיות של האדם.
זה דומה כמו שאנו מביטים על שולחן, אז לפי חושנו אנו מרגישים שזה דבר קשה. לחוש המישוש, לאדם לא גר בשולחן, זה דבר קשה. וכן יש לומר, מידת אורך ורוחב וכו', והכל, לפי החושים שלנו, הם התופסים את המציאות הזאת. אבל אין זה מחויב שהשולחן הזה יהיה נראה באותן הצורות שאנחנו רואים בעיני מי שיש לו חושים אחרים, ואנחנו דהיינו למשל בעיני מלאך, שבטח כאשר הוא מביט על השולחן, אין לו בשולחן הצורות הללו, החושיות כפי שאנחנו תופסים. משהו שהתפיסה תלויה באיבר שנותן לי את האינפורמציה, שדרכו עובר את האינפורמציה. אלא הוא רואה לפי חושיו. ואם החושים שלו לא תלויים בתנועה, זמן ומקום, אז הוא לא תופס עם החושים האלה. לכן בשכל או ברגש או בדמיון, שהם יכולים לפעול מעבר לזמן, תנועה ומקום, לא בהכרח צריך לראות את השולחן לפי המידות שלו. יכול לדמיין את השולחן גדול יותר או קטן יותר, חזק יותר או חלש יותר. ואפשר להשתמש בחושים האלה, כל דבר במקומו. אם למשל אני חושב שהשולחן, למשל אני רוצה לשבור מקל, כמו שאתה לומד בקראטה, אם אני רוצה לשבור ואני יחשוב שאני יכול לשבור, יהיה לי הרבה יותר קל לשבור. למה? כי הוא לפי תפיסתי. במחשבה הוא קל או קשה לשבור? במחשבה אני יכול לראות אותו אחרת לגמרי מאשר בפיזי. יש השפעות מזה על זה. אנחנו נותנים בדרך כלל את הדוגמה של חלון, של זכוכית, שהאדם, כאשר הוא חושב, לפי חושב, האם אני יכול לעבור דרך זכוכית? והתשובה היא ודאי לא. זו המציאות שלי. זה המושג אצלי, שדרך זכוכית אי אפשר לעבור. ופוטון, דהיינו חלקיק אור, כן יכול לעבור דרך זכוכית. אז כל מה שאני משיג לגבי הזכוכית, שאפשר או אי אפשר לעבור דרכה, זה תלוי במשיג. פוטון ישיג זכוכית זה דבר אוויר. אדם ישיג זכוכית זה דבר לא אוויר. לכן אין לנו לומר ולקבוע שום צורה על השולחן בערך המלאך. מטעם שאין לנו יודעים את חושיו. אז מה לי לדבר על איך התורה בעיני המלאכים? או איך התורה בעיני ישויות שהם לא אני? ואם תלכו עוד קצת, והחושים שלי שונים מהחושים של חברי, מה יש לי לדבר על האמת שבעיני חברי? אלא, רק בנקודה שהחושים שלנו הם אותם חושים, יש לי מה לדבר על האמת שלי ושל חברי, שהן יכולות להיות דומות. לכן רק נקודת ההדמיה בינינו יכולה לתת לנו מושג משותף. היות והשכל יכול ליצור את נקודת ההדמיה הזאת, דרכו אפשר לדבר על המושגים, לכלול אותם כאחד ודרכם לדבר. מי שיש להם שפות שונות, אחד אומר ספירה וחושב על דבר אחד, אחד אומר ספירה וחושב על דבר שני. ממילא הם יתבלבלו, הם לא יגיעו לידי אותה תוצאה, לאותה הכרה, שפה שלהם תהיה מבולבלת. מה שבלבל את שפתם, זה נתן לכל אחד חושים אחרים, תפיסת מציאות אחרת. ויותר מכך, לכל אדם בכל רגע נתון יש תפיסת מציאות אחרת. ברגש. מצד השכל זה יכול להיות יותר כפול. איך אפשר ליצור חיבור רגשי, רגשי אמיתי אז, אם רק דרך השכל?
רק על ידי לכי מעטי את עצמך. אם הרגש מבין שהוא צריך ללכת למעט את עצמו בפני השכל, למרות שהוא מצד עצמו גם גדול, הוא גם היה בבית המאורות הגדולים, אבל צריך לדעת שהיות ואנחנו חיים במציאות של בית הפכים, והרגש לא יכול לתפוס בית הפכים, אלא ברגע שמה שהוא מרגיש זה מה שהוא מרגיש באותו רגע. הוא לא יכול להרגיש שני דברים בעתו בן אחד. הוא יכול לחשוב, להגיד הכל צפוי והרשות נתונה, אפשר לדבר מזה. אבל להרגיש, הוא מרגיש רק דבר אחד. לכן הטענה הגדולה של הלבנה, אין בית מלאכים יכולים לשלוט בקטע אחד, דהיינו, אי אפשר לחיות את בית ההפכים. זה לא מציאות. אומרים לה, את צודקת. אבל אם את רוצה להסתדר עם זה בכל זאת, לך אימדתי את עצמך. תלכי אחרי השכל, עד שתגיעי להכרה הזאת, מבחינה רגשית, איך זה יקרה, זה דבר פילי, זאת חושבת. נראה על. ההשגה בעולמות. היוצא מזה, כמו שאין לנו שום השגה בו יתברך, ממילא אין לנו לומר איזו צורה יש לעולמות בערכו יתברך. כי הרי אנו לא משיגים אותו, כי אין שם צורה. רק אנו משיגים בעולם מושגים בערך חושנו והרגשתנו ושכלנו, וכך היה רצון הבורא יתברך, שאנחנו נשיג כך בעולמות העליונים. ויש אנשים תמיד שואלים, אבל הבורא יודע? איך אתה יכול לדעת אם הבורא יודע? זה מושגים אחרים. ולמה מתעקשים על השאלה הזאת? כי לא מבינים את הרעיון שאין מושג בלי משיג. האם הבורא יכול לעשות אבן שהוא לא יכול להרים אותה? אי אפשר להתעסק בבורא. אין מושג בלי משיג. וזה פירוש שאין השתנות באור, אלא כל השינויים הם בכלים, היינו בחושנו. שהכל נמדד לפי הדמיון והחושים שלנו. השגה רוחנית. השגה רוחנית נמצא לפי זה. אם הרבה אנשים מסתכלים על דבר רוחני אחד, מכל מקום, כל אחד משיג אחרת. למה? לפי הדמיון והחושים של כל אחד ואחד. וכמו כן, באדם אחד, גם אצלו השתנה הדבר הרוחני ההוא, לפי מצבו. ולכן הוא בעצמו מרגיש כל פעם צורה אחרת. והכל הוא מסיבת שהאור הוא פשוט ואין לו שום צורה, אלא כל הצורות הן לפי ערך המקבלים. האם אפשר להשיג מה צורת המים? מה צורת המים? לפי הכלי שהם יהיו בתוכו. המים הם לא עגולים ולא מרובעים ולא ישרים, אלא לפי הצורה שיתנו בהם את המים. יש מים מרובעים בצורה של קוביות, יש מים אלכסונים וכן הלאה. אותו דבר התפיסה של האור, לפי החושים. אם כך, חושים לא הכוונה רק חושים גשמיים. חוש זה סוג התפיסה. לכן אם אדם רוצה להיות רוחני, הוא צריך שיהיו לו חושים רוחניים, דהיינו כלי תפיסה של הרוחניות. ש
שיהיה מוכן לחשוב מעבר להסתכלות הראשונית דרך הראשים הגופנים. הדבר הראשוני זה התפיסה שהחושים רק נותנים לך מגע ראשוני עם הדבר. אם תסכים לחיות מעבר למגע ראשוני עם הדבר, ותהיה מוכן לחיות את הדבר שמעבר, אז אתה תפתח חושים כאלה שגם רואים את הדבר שמעבר. וזה קל לראות. רואים על בן אדם הרבה פעמים שהוא כועס או לא כועס. אוהבים אותו, שונאים אותו, מקנים בו, לא מקנים בו, מרגישים ממנו חריזמה או לא מרגישים חריזמה, מרגישים ממנו כל מיני תנועות רגשיות, חברתיות וכן הלאה. למה? מה? יום אחד הוא בא ואומרים, היום דוד עצבני, ומחר הוא בא, דוד היום שמח. לפי מה? מה, האוזניים שלו נהיו יותר גדולות? הפה שלו נהיה יותר רחב? מה קרה? מצד החוש אני רואה אותו דבר. אלא אני מסתכל בחוש מעבר למה שהחוש רואה. אם מתרגלים להסתכלות הזאת, דהיינו להסתכל על פנימיות הדברים, והחיצוניות רק באה להפגיש אותנו כדי להסתכל על פנימיות הדברים, לאט לאט קונים את החוש גם להסתכל ישירות על פנימיות הדברים. אבל כמובן שזה לא מספיק, זה לא המטרה. המטרה איך אני אשתמש בדבר שאני אראה מעבר לחושים הרגילים, מעבר לפגישת המציאות.